של הבנתק, ואנחנו מחפשים מישהי ניסיון מנדלן שתעזור לי פה. אני מחפש, ברוך השם. תכיר זאת אורנה, אורנה. מנהלת אדמיניסטרטיבית, זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא הודע לי מה ידעים. יוני, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? מרסי בוקו. מרסי, מרסי. יותר בטוב, אורנה. הגיע הזמן לתת לך שדרוג. מהיום אנחנו עובדים אצלה. ויקטור! אז מתי את בשלט באמצע הלילה? אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מתארגנים, כי לא תהיה מקדמה, אני לא הלכת לשם. עשה לך משהו? נגע בך? למה? למה נותנת לו אגרוף? למה נשארת? בני, אני חייבת לעבוד, בני! שהוא, נראה לך שרציתי משהו מהבן אדם הזה? נו! תודה, אילה. העיקר שדברים מסתדרים לך. מסתדרים לך, נכון?